העין של ברצלונה, הג'ינס שלך. אחי, אתה שמת לב? לא תקני. אני חציתי את הגבול. ארז. ארסנל? עופרי? אני אתן שני סנריואים. מה העניינים? זה החייל שלנו, אלכס. זה החייל נו, שלי? מה נפגע? נו, איפה חברה? מה זהו? למה? מה תעשה? באחת בלילה אין סיכוי? למה? תנסה. עופרי, אז מה המטבע פה? פרנקים? פרנקים? רגע, אלכס הוא, אני קולטת שהוא קצת טיפה פולני. אוקיי. חברת פרטנר שמחה לארח אותו, אבל הוא לא כל כך מרוצה. יש לו טענות. בסוף הוא מצליח להיות לקוח מרוצה. אבל אנחנו מקווים יפה. מסי ישחק נכון. You know got a yellow card. הוא ניסה לקדם את הדיון. כן, עופרי. Roberto Carlos got the yellow card eventually. רוברטו קרלוס, לא אומר. Hold it. Roberto Carlos did the foul. No, יושי. he got a yellow card for rolling him out. מתעלמים ממני. כן, שהיא השלט שלו Rolling him out when he came and tried to push him away. גייז. עופרי, השאלה על מסי טובה. רוברטו קרלוס פחות. Another question. See, listen. Allow me to interrupt you. That was a UEFA decision to let all the referee. We need Ronaldinho and Perez against Henry. That's it. And you can see it by all the refereeing decision. רגע, שאלה קטנה. מסי ישחק? Do you really think that it was organized to have Barcelona against Real? To do everything they can. You cannot get... גם אני? ברור, עופרי. אבל אני חושבת שיש מדרת על ממש יפה. אני מוכנה לסבול. עופרי, יאללה, זה הקאטווק פה. קדימה. מה? זה הקאטווק. כן? לא. זה יותר גבוה, לא ראינו. מצטערת להגיד, דברים כאלה. אתה יודע, זה שתשתיות מטפלים אותם מפה. הכל בלי לייסנס. Paniga! È patrulle! בדוק. כן? ארז, למה רק שניים? שני אחיינים. יש עם אחת, הייתה עם הרמה, אנחנו אומרים לה אפשר לקחת עם מה, נתחיל שם. בוא ניקח עוד אחד. זה לא הבסטה שלי, היא אמרה. טעים, ארז, טעים? הנה עוד אחד עם קעקוש שלה. ארסנל. ויש לנו 10 זוכים, ואנחנו הצטרפנו. So בכיף, תהנו. אנחנו רוצים פה לספר על דרמה אנושית. קחו את המכשיר אורן שלי, תנו לי כרטיס, אני אשלם 250 שקל השתתפות עצמית, ונגמר הסיפור, אור. אור, ואבא שלו. שלא ידעו בארץ שלא הייתי, עד ספור. לא. לא, אנחנו בתוך האצטדיון למעשה. ישבתי לידכם. עופרי!